פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו כולנו לגאולה שלמה בקרוב. מה שהתחלנו כבר לראות היא התחלה, אבל אנחנו רוצים לראות הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, בנוי ומשוכלל, כמו שהרב היה רגיל לומר, בנוי ומשוכלל. אנחנו נמצאים בימי בין המצרים, וחלק מהתיקון של הימים האלה זה והפכתי אבלם לששון ושמחתי מיגונם. שהקדוש ברוך הוא הופך את הימים האלה לששון ושמחה לכל בית ישראל. ויש משהו בפרשת השבוע, פרשת מסעה, שקשור לדבר הזה, לתיקון הגדול. התיקון איך הופכים מר למתוק, איך הופכים את הנחש למטה, איך הופכים את הגולה לגאולה. ראיתי פעם כתוב בשם הרבי מחב"ד, הוא אומר שזה מוסיפים א', אלופו של עולם, את הקדוש ברוך הוא מוסיפים. ובאמת זה המקור, המהר"ל מביא את זה, כנראה מספרים קדמונים, אבל שם השם נקרא עליך ויראו ממך. ואתם ברשותכם לדבר על משהו בפרשה, דבר שנראה לכאורה כמו הלכת על המשיכה, אבל באמת זה הלכה למעשה לכל אחד ואחד מאיתנו. בפרשה, פרשת מסעה, מובא, וידבר השם על משה בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור. מה זה בערבות מואב על ירדן יריחו? כמו שתגידו, בדקות האחרונות שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו לעם ישראל, ממש שנת ה-40, בחודש האחרון, אולי בחודשים האחרונים, ממש לפני שהוא נפטר מן העולם, ממש סוף ספר במדבר, זה ממש הדברים האחרונים. יש פה ירושת הארץ, סיכום המסע של עם ישראל למדבר, חלוקת הנחלות, וידבר השם משה בערבות מואב עד יריחו לאמור, צב את בני ישראל, ונתנו ללוויים מנחלת אחוזתם ערים לשבת ומגרש לערים סביבותיהם תיתנו ללוויים. ערים, סביב הערים היה מגרש 1,000 אמה בהיקף סביב כל העיר, זה לבעלי חיים של של הלוויים, ומחוץ לזה עוד מגרשי הערים עוד 2,000 אמה, כן, מכל הכיוונים, זה גינות ומקומות של צורך שימושים, ככה עיר, עיר ממש בנויה לתפארה עם כל מה שצריך. בשביל מה האלה? 42 ערים היו ללוויים, כן, אומר הרמב״ם, קודם כל שצריך לדעת, כשאתה אומר ערי לוויים, הכוונה הערים של אנשים משבט לוי. לא אנשי לוויים בלבד, אלא גם כהנים היו שם וגם לוויים, שרק כהנים הם מבני שבט לוי. עכשיו, הכהנים והלוויים לא קיבלו נחלה בתוך בני ישראל. להפך, אם לוי וכהן היו לוקחים נחלה, היו עוברים איסור. אפילו בביזה הם לא קיבלו נחלה. אתמול, שבוע שעבר, קראנו על מלחמת מדיין, הייתה חלוקת שלל, הם לא קיבלו, הם קיבלו את המעשר, אבל בביזה הם לא קיבלו. ולמה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה עם אחיו? למה לא חילקו לו גם כן חלק מהארץ? מפני שעובדל לעבוד את השם לשרתו. ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר על הכהנים, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. השבט הזה נועד ללמד תורה לכל ישראל. אז איך עושים את זה? לוקחים 42 נחלות, מפזרים אותם בכל ארץ ישראל, מצפון לדרום,
כל שבט נותן חלק מנחלתו ללווים, ואז עם ישראל מפוזר בכל ארץ ישראל, כן? והלוויים והכהנים מפוזרים בכל ארץ ישראל, הם מלמדים תורה, כי שפתי הכהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו. יראו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ואחר כך ישימו תורה באפיך וכאל מזבחיך וכולי, גם הם עובדים בבית המקדש. אבל זה עיקר עבודתם של הלוויים, כן? לפיכך, הובדלו מדרכי העולם, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל, ולא נוחלים, ולא זוכים לעצמה בכוח גופם, אלא הם חיל השם, שנאמר, ברך השם חילו. והוא ברוך הוא זוכה להם שנאמר, אני חלקך ונחלתך. זאת אומרת, הערים האלה זה ערים שהם מוקדי הפצת תורה בעם ישראל. מוקדי הפצת תורה בעם ישראל. עכשיו זה מובן למה הקדוש ברוך הוא מצווה למשה את הציווי הזה כאן בפרשת מסעה, ממש בחודשים או בשבועות האחרון לפני פטירתו של משה, כי משה רבנו צריך להנחיל תורה לעם ישראל. זה תפקידה של משה, נכון? הם מגיעים לארץ ישראל, איך ידאג משה שהתורה תופץ בכל עם ישראל כמו שצריך? הנה, זה האופן. מקימים 42 ערים, שכל עיר הופכת להיות מוקד של תורה. עכשיו, בעיר הזאת, לא רק היו לוויים וכהנים, הם נקראים ערי הלוויים, אבל בעיר הזאת היו גם כן עוד תלמידי חכמים. כן? כך כתוב, ולא שבט לוי בלבד היה נמצא שם, היה יכול לזכות בלימוד תורה, היה יכול להפיץ תורה, אלא כל איש ואיש מכל באי עולם, אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם ישרתו ולעובדו, לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשה האלוהים, הוא פרק מעל צברו או לחושבונות הרבים, הוא לא מחפש להרוויח פה בורסה, דברים כאלה, אשר ביקשו בני אדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים. הוא לא כהן, הוא לא לוי, הוא ישראל. הוא לא מגיע אף פעם לא לקודש הקודשים ולא לקודש. זה לא משנה. גם אם הוא בפועל לא מגיע אף פעם לקודש הקודשים, מכיוון שהוא בדעתו נדבק בדרכם של הכהנים הלוויים, הרי זה נתקדש קודש קודשים. ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. ויזכה לו בעולם הזה הדבר המספיק לו, כמו שזכה לו כהנים הלוויים. הרי דוד המלך אומר, השם מנת חלקי וכוסי, אתה תומך גורלי. זאת אומרת, בערים האלה של הלוויים לא ישבו רק לוויים. ישבו בהם כל מי שהיה עוסק, קידש את עצמו ללמוד תורה, ללמד תורה, כמו הלוויים. זה היה התפקיד, זה היה ערי הלוויים. מן הסתם, בתקופת משה ויהושע ואחר כך, שהיו הערים האלה, בערים האלה היו בטח הישיבות, היו המדרשות, היו כל הדרכים. זה היה המקום שבו היה מוקדי הפצת תורה בעם ישראל. כן? אבל עד כאן ברור פשוט, נכון? בואו נראה מה כתוב בהמשך הפסוקים. כן? ואת הערים אשר תיתנו ללוויים, את שש ערי המקלט, אשר תיתנו לנוס שם הרוצח, ועליהם תיתנו עוד 42 עיר. כל הערים אשר תיתנו ללוויים, 48 עיר, את עבד מדרשיהם. פה התורה מוסיפה ואומרת, יש שש ערי מקלט. ערי מקלט, אנחנו יודעים מה זה ערי מקלט. כל מי שרצח נפש בשגגה, בלי כוונה, הוא הולך וגולל עיר מקלט. אבל התורה, כאן בפרשה, כורכת את 42 הערים של הלוויים עם שש ערי המקלט. יש לזה מאוד נפקמין על ההלכה. מה הנפקמין? אומרת הגמרא מסכת מכות. ערי מקלט
לא היו רק שש הערים האלה שהם צוינו כערי מקלט. קריית ארבע בדרום, שכם במרכז, קדש בצפון, וכנגדם עוד שלוש מעבר הירדן המזרחי, בצר, גולן וכו'. לא רק אלה, אלה היו ערי מקלט, שתכף נדבר בהם, אבל כל ה-42 עיר היו קולטות מי שרצח בשגגה. תגיד רגע, אמרת זה הערים האלה, הערים של הפצת תורה. ולמה ערבבת אותם עם ערי הלווים? כי גם שש ערי מקלט קיבלו אותם הלווים. שש ערי מקלט קיבלו הלווים. אז רגע, צריך להבין, מה קרה בערי המקלט האלה? גם הלווים היו שם, היו שם רק... אז זה גם העיר לרוצחים בשגגה? אומרת הגמרא, שוב במסכת מכות, עיר מקלט, רוב התושבים שהיו שם לא היו רוצחים בשגגה. אם רוב העיר היו רוצחים בשגגה, זה כבר לא עיר מקלט. רוב התושבים היו כהנים, לוויים, ישראלים שדבקה נפשם בהשם. זה רוב העיר היה. ובעיר הזאת, או בשאר 42 הערים, היו לשם נמלטים רוצחים בשגגה, ואז באותה עיר, מה שהיו עושים להם, היו מחזקים אותם, נותנים להם כוח, עוצמה, רוחניות, קדושה, טהרה, מעלה גדולה. ולכן, כל 42 הערים, עם שש הערי המקלט, היו קולטות. אז תגידו, אם כן, מה ההבדל בין זה לבין זה? אותו דבר. קבוע. עד מות הכהן הגדול. אז מה ההבדל בין 42 עיר לשש הערים האחרות? אומר הרמב״ם, בהלכות רוצח ושמירת נפש, ב-42 עיר, אם היה מגיע רוצח בשגגה ורוצה לגור שמה, משלם שכירות. שוכר בית, משלם שכירות. בשש ערי מקלט, הציבור מממן לו דירה. תבוא לפה, אנחנו נדאג לך, תעבוד פה, תישאר פה, עד מות הכהן הגדול, תעבור תפקיד, תהליך של תיקון עולם במלכות שדי. פעם, סיפר הרב, מרן הרב זצ"ל, הוא פגש איזה מי שהיה שר משפטים. אמר לו, כבוד הרב, תראה איזה חוקים טובים, נחמדים, יפים, יש במדינת ישראל. אם אנחנו נעשה היום חוק של ההלכה, מה תעשה? תשחרר את כל הרוצחים בצוהר? מוכרחים חוקים של מדינה. אמר לו הרב, אין ספק. אבל אתה יודע מה היה קורה אם היה הכל פה חוקי הלכה? הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, דיין לוקחים אנשים, שמים אותם בבית סוהר, היו משתלמים להיות גנבים יותר גדולים. לא ככה. היינו לוקחים אותם ומחנכים אותם ומוציאים מהם את כל הקלקול שבתוכם. היינו מחנכים אותם, מוציאים אותם, אלה שהם מקולקלים הולכים להיות בסוף מורה דרך לאחרים, איך דרכה של תשובה. אבל בהתחלה, באמת לא הייתה ברירה, היינו משאירים את כל האסירים מבתי הסוהר, אולי הם מוציאים בודדים. אבל אחר כך, בונים מערכת. לא שהם מתקלקלים, להפך, הופכים אותם מרוצחים בשגגה לתיקון. עכשיו צריך להבין, מי גולל עיר מקלט? רוצח במזיד? אין לה תקנה. זה לא בשביל רוצחים במזיד. רוצח באונס, הוא לא צריך ללכת לעיר מקלט. על מי הדברים אמורים? רוצח בשגגה. מה זה רוצח בשגגה? יש לו אחריות. הוא לא התכוון לרצוח, אבל יש לו אחריות. צריך להיזהר. אתה עובד עם הגרזן, תסתכל טוב איך שאתה מכה עם הגרזן.
לא אכנס פה לכל ההלכות של רוצח בשגגה, רק להבין, זה אדם שיש לו אחריות. יש לו אחריות, והוא לא נזהר ורצח בשגגה, הוא גולה לעיר מקלט. יש לו תקנה. ומי שעושה את התקנה זה הכהנים והלוויים, שהם עליהם נאמר כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. נמשיך הלאה. ממילא, אנחנו למדים שגם ערי מקלט זה ערים של הפצת תורה, אבל אלה ערים להפצת תורה במדרגה יותר גבוהה מאשר הערים הרגילות. את החידוש הזה שמעתי מאיזה חבר, קוראים לו רב חנינה בלומרט. הוא סיפר לי את זה, העיר את עיניי, ראיתי את זה, וממש דברים מופלאים. זה כתוב, איך רואים את זה? בכמה מקומות זה כתוב. אבל דוגמה ראשונה, בספר דברים, הגמרא מדייקת, כתוב שם ככה, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן, מזרח השמש, לנוס שם הרוצח וכו', וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אלה העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה בני ישראל בצאתם מצרים. אז הגמרא אומרת, מה זה החיבור הזה של בזאת התורה יחד עם הערים האלה של ערי מקלט? ולמה משה רבנו הוא מפריש את הערים האלה, ערי המקלט? אז אומרת הגמרא במקום אחד, אומרת הגמרא, יש דעה שאומרת שגם תורה זה כמו עיר מקלט. מה הפירוש? נניח אדם רצח בשגגה, נכנס לבית מדרש בכל מקום שהוא בארץ ישראל, זה כמו עיר מקלט. ככה הגמרא אומרת. ההלכה לא ככה. ההלכה אומרת, לא, זה עיר מקלט, נכון, אבל לא ככה הכוונה. הכוונה היא, אומרת הגמרא, שמי שהגיע זמנו להיפטר מן העולם, הגמרא אומרת על רב חסדא, שרב חסדא הגיע זמנו להיפטר מן העולם, והוא למד תורה, ויצר הרע, הנה אקרא לכם, כי עד רב חסדא אבייתה וגריס בבירב, לומצה שליחה דמלאכה דמותה למי קרב לה. שליח מלאך הרבית לא יצליח להתקרב אליו. למה הוא לא לומד תורה? למה משום דולה? ופסיק פומי מגירסה, לא הפסיק רגע אחד ללמוד תורה. סליק ויתיב הארזה דברב, הלך השליח של מלאך הרבית, ישב על העץ ארז ליד בית המדרש, פק הארזה, נפל העץ, הפסיק רב חסדא רגע ללמוד, השתיק ויחילה. זאת אומרת, הגמרא, באמת, התורה היא כמו עיר מקלט. ממי? עם הלך המוות. אבל לא עיר מקלט למי שרוצח בשגגה. איפה לומדים את זה? מהפסוקים האלה שלמדנו פה. זאת אומרת, התורה היא כמו עיר מקלט. רק שהעיר מקלט של עיר מקלט, זאת עיר מקלט אחרת. כן? וכאן הגמרא אומרת, גמרא מבהילה. דרש רבי שמלאי על הפסוק, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ידן מזרחה השמש. הגמרא מקשה אומרת, הרי המקלט שמשה רבנו מבדיל בעבר הירדן המזרחי, הרי הוא לא עבר את הירדן. אז מעבר הירדן המזרחי, מה שהיום ממלכת ירדן, כן? אלה הרי מקלט שלא פעלו. כל עוד הרי המקלט שבארץ ישראל המערבית לא פועלים, גם אלה שבעבר הירדן המזרחי את הפועלים, בשביל מה אתה מפריש אותם? למה משה רבנו מתאמץ? והתורה מספרת, למה משה רבנו בונה את הרי המקלט בעבר הירדן המזרחי? למה זה כל כך חשוב לו? עכשיו התשובה ברורה. אלה הערים שבהם מחנכים ומלמדים תורה. דרש רבי שמלאי, מה זה אז יבדיל משה שלוש ערים מזרח השמש? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הזרח השמש לרוצחים. אני חוזר על המילים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הזרח שמש לרוצחים. אתה משה רבנו, תאיר שמש למי? לרוצחים בשגגה. בשביל זה משה רבנו בונה את השלוש ערים האלה, אחר כך תלמד ממנו איך עושים. משה שהוא מנחיל תורה לעם ישראל,
לא מנחיל תורה רק לצדיקים. אומר משה רבנו, חשוב לי גם לקחת את אלה שהגיעו לשפל המדרגה, לקחת אותם ולרומם אותם, לתקן אותם. אז אפילו הולך משה רבנו ו... עכשיו למה? כתוב בספרים דבר מעניין. איך בחלוקה זה מסתדר? הרבה עבר אדון המזרחי היו 2.5 שבטים. בעבר אדון המערבי היו 9.5 שבטים. אז למה פה 3 ופה 3? התשובה היא, זה לא פה 3, זה פה 3. רוב 42 ערים של הלוויים היו בעבר אדון המערבי. הם רצו להיות בקרובים לבית המקדש, כן? בעבר אדון המזרחי כמעט ולא היו שם הלוויים. לא רצו להיות שם. לא רצו את הסק שם, רצו להיות קרובים, רוצים להיות קרובים על הקודש. אומר משה רבנו, אין ברירה. אתם לא יכולים להגיד כולכם, אני אהיה קרוב על הקודש. זה לא עובד ככה. צריכים מישהו שיטפל גם בעבר של עבר אדון המזרחי. לכן משה רבנו בונה שם שלוש ערים. כן? אזרח השמש לרוצחים. זה משפט מבהיל. והגמרא מסבירה. ערים הללו, ערי הלוויים שבהם אנחנו הולכים להחזיר את הרוצחים בתשובה. הם עושים אותם, לא טירים קטנים ולא כרכים גדולים, אלא עיירות בינוניות. והם מושיבים אותם אלה במקום מים. קיצור, לא 5 כוכבים, אבל כמעט. אם אין שם מים, אין שם מעיינות, מביאים שם מים. והם מושיבים אותם אלה במקום שווקים, יש שם גם קניונים. תוכל לקנות מה שאתה רוצה, כן? והם מושיבים אותם אלה במקום אוכלוסין. יש שם אנשים, מקום מכובד. עושים את זה מקום טוב, כן? נתמעטו אוכלוסין, מוסיפים עליהם. מביאים להם שם כהנים, לוויים וישראלים, כמו שאמרתי לכם. זה לא רק עיר לכהנים, כן? ולא מוכרים שם במקום הזה נשק. וחייבים בית דין לכוון אל הדרכים לערי המקלט, ומסירים כל מכשול, עושים כבישים. אומרת הגמרא, כמה הכבישים, כמה רוחב הכבישים? 2 מסלולים לכל כיוון. תכין לך הדרך. ובטו באב, באדר, מוציאים שליחים לתקן את הדרכים. עושים כבישים, מים, שווקים, ישיבות, תלמידי חכמים. אם אדם גלה, מגלים רבו אמו. למה? כדי שיהיה שם תורה. כשהוא בורח לעיר מקלט, שולחים איתו 2 תלמידי חכמים בדרך. גם בדרך מדברים איתו. גם בדרך מדברים איתו. וכל זה מאיפה לומדים? שנאמר, ונס אל אחד מן הערים האלה וחי. עבד למידד את העבל לחיותה. תעשה לו משהו שיהיה לו חיות. מה זה חיות? גם גשמי, גם רוחני. למי זה עשוי? לרוצחים. ממש לרוצחים. בית דין שלא עושה את הכבישים האלה שדיברנו עליהם, 32 אמה, 16 מטר כביש. 16 מטר כביש, ככה אומרת הגמרא. ושלטים, כתוב בשלטים, מקלט, מקלט, מקלט. תכין לך הדרך ושילשת את גבול ארצך. כן? אז זה מה שכתוב על רבי שמלאי, שאמר השם למשה, תזריח שמש לרוצחים. יש מי שאומר, איקא דאמרי, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הזרחת שמש לרוצחים. מה ההבדל ביניהם? האם זה ציווי? או התארות הדלטטה. כתוב שהשם אומר לו, אתה תפריש את הערים. יכולים אחרים להפריש אותם. אבל כתוב, אז יבדיל משה 3 ערים. משמע, שזה היה ממנו. התאמץ משה
לקיים את המצווה הזאת של בניית ערי מקלט, למרות שהם עדיין לא קולטים עד שיעברו בדרך את, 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 את הירדן, אבל הוא כבר בונה את התבנית הנכונה איך צריכה להיראות עיר כזאת. איך הדרכים, איך השלטים, איך המים, איך הקניונים, איך הישיבות, איך בעלי התשובה, איך מתרכזים בתוכם צדיקים, שהם אלה שבסופו של דבר מזריחים שמש לרוצחים. כן? וכך הגמרא אומרת, דרש רבי סימאי, מה ידכתיב, אוהב כסף לא יסבע כסף? מה זה נראה לכם, חיובי או שלילי? אוהב כסף לא יסבע כסף, זה נשמע השם יראה לכם, נכון? אומרת הגמרא, אוהב כסף לא יסבע כסף, זה משה רבנו. משה רבנו. שהיה יודע ששלוש ערים שבעבר הירדן לא קולטות עד שנבחרו שלוש שבארץ כנען, אף על פי כן, אמר משה, מצווה שבאה לידי, הקיימנה. כן? היה צריך כנס לארץ ישראל, אבל אנחנו יודעים שלא זכה, אבל לכל הפחות הוא כבר הכין לנו את הדרך. הראה לנו איך הדבר הזה צריך להתבצע, איך הדבר הזה נראה. כן? ומכיוון שהערים האלה אלה ערים שצריכים להזריח שמש גם לרוצחים, זה צריך כישרון מיוחד. אז כתוב שצדיק קטן אוהב רשע קטן, וצדיק גדול אוהב רשע גדול. מה פירוש? כדי להחזיר בתשובה את הרוצחים, צריכים מישהו ענק כמו משה. תזכרו, משה הוא זה שלוקח את עם ישראל ממם תת שערי טומאה, נכון? משה זה ענק שבענקים, ענק שבענקים. כדי להוציא אדם ממם תת שערי טומאה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מספיק שאני אקח איזה מישהו בינוני, איזה נשמה קטנה, נשמה בינונית. בשביל לקחת את עם ישראל מהמקום הכי נמוך, שזה כמעט כמו הגוי, עלה לעובדי עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה. כדי לקחת אותם ממקום כל כך נמוך וכל כך שפל, ולהביא אותם אל בית אל הר סיני, ולהביא אותם במדבר 40 שנה, ולהביא את אבות משכן, ולהביא אותם לארץ ישראל, צריך ענק כמו משה רבנו. ומה הדבר האחרון שהוא עושה? הוא מזריח שמש לרוצחים. פלא, אה? אומר הרמב״ם, אקרא לכם את ההלכה. תלמיד שגלה, מגלים רבו אמו, דכתיב, ונס אל אחד הערים האלה וחי, אביד למית את הבל לחיותה. כן? אומר הרמב״ם, תקשיבו למילים, מה זה מתאים. וחיי בעלי חוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשויים. אומר, מי שלומד תורה, מי שמבקש חוכמה, תשלח אותו למקום שאין שם לימוד תורה, החיים שלו כמו מיתה חשויים. והתורה אומרת, ונס אל אחד מן הערים האלה וחי. אתה צריך להביא למקום הזה הרבה חיות, לא רק מים וקניונים, אלא חיות. מה זה חיות? תורה. בערים האלה צריך להיות הרבה חיות. זה הרי מקלט. אז זה הופך את הראש. אתה חושב הרי מקלט, זה בית כלא, מחלקה סגורה, כל הרוצחים נמשים שם, תברח משם כמו מאש, אל תתקרב להרי מקלט. זה בתמונה שלנו, נכון? ככה נדמה לנו. זה הרי מקלט. מסתבר שערי מקלט זה מוקדי הפצת התורה שבונה אותה משה רבנו. תכף תראו כמה הדבר הזה הוא ממשיך. מה יש דבר דומה לעיר מקלט? אז כתוב, כשבני ישראל במדבר, ולא עלינו, היה שם רוצח בשגגה. לאיפה הוא יברח? איפה? מחנה לוויה. תנו רבנן, ושמתי לך מקום אשר תנו שמה, כן? מלמד שישראל היו מגלים במדבר, להיכן מגלים? למחנה לוויה. אתה רוצה לגלות? לאיפה תגלה?
למקום הכי קדוש בתוך מחנה ישראל. מחנה לוויה. למה מחנה לוויה? תגיד, תשים אותו מחוץ למחנה, איפה שם צורעים. למה מחנה לוויה? הזרח שמש לרוצחים. ככה. כמו שאמרנו מקודם, עיר כזאת, שרובה רצחנים, לא קולטת. שנאמר ודיבר באוזני זקני העיר ראית את, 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 את דבריו. זאת אומרת, עיר הזאת צריכה להיות לה בית דין של 23 זקנים, שהם נמצאים שם, והם מלמדים תורה ומפיצים תורה. זה מוקד הפצת תורה, כן? ועוד מקום יש שקולט, זה מזבח, אומר הרמב״ם, כתוב בגמרא. המזבח קולט, שהרי נאמר בעוד בזדון, מאם מזבחי תיקחנו למות, מכלל שרק בשגגה, לא לוקחים אותו מהמזבח, אינו נורג במזבח. לפיכך, הרוג בשגגה וקלטו מזבח והרגו שם, גואל אדם הרי זה נהרג עליו. אבל אין קולט אלא גגו של מזבח, בית עולמים בלבד ולא המשכן, ואינו קולט אלא כהן ועובד עבודה בידו, אבל זר לו, או כהן שאינו עובד בשעה שנהרג, או שהיה עובד ולא הגגו לסמוך למזבח, או אוחז בקרנותיו, אז זה לא מועיל. זאת אומרת, עוד מקום שמועיל זה המזבח. זאת אומרת, מזבח מועיל לכהן, על גגו. מחנה לוויה היה מועיל במדבר. והערים האלה הם כמו מחנה לוויה. זה נקרא ערי לוויים, אגם שכמו שאמרנו קודם, יש שם גם כהנים, יש שם גם ישראלים, יש שם הרבה תלמידי חכמים. רוב העיר, אומר הרמב״ם, הם לא רוצחים בשגגה, אלא הצדיקים שבה. זאת אומרת, עיר שיש בה, גם צדיקים, ולמה דווקא הלוויים והכהנים? זה קשור למצווה שכתוב, שהרוצח בשגגה נמצא בעיר המקלט עד מות הכהן הגדול. למה עד מות הכהן הגדול? כי הכהן הגדול הוא למעשה האחראי על כל על כל הכהנים. יש בגמרא כתוב, נקרא לכם את הגמרא הזאת, גמרא מפורסמת, כן? משנה אומרת, אמותיהם של כהנים גדולים היו מספקות לרוצחים בערי המקלט מחיה וכסות כדי שלא יתפללו על בניהם שימותו. מקשה הגמרא ואומרת, מה זאת אומרת? מה זה הדבר הזה? הפסוק אומר שכללה תחילה לא תבוא, נכון? אז למה, מה שיגידו, יקללו, מה אכפת לנו מהכהנים, מהרוצחים לגגה שימקללו את הכהנים? למה האימהות של הכהנים הגדולים היו תורחות לספק מחיה וכסות לרוצחים בשגגה? זאת אומרת, תמה, זה לא מצלו, מצלו, מתו. ויכתיב, כציפור לנוד, כדרור לעוף, כן, כללת חינם לא תבוא. אז כללו. מה, הם צריכות לתרוח, תחשבו, זה לא דבר פשוט. זה הרבה עבודה, נכון? הם צריכות להביא להם, אמרנו, מגורים בחינם. בגדים ואוכל, עכשיו האימהות של הכהנים גדולות, לכל הרוצחים שגגה, הם צריכים לעבוד קשה, לעשות מגבית, גמח, הרבה כסף זה. מה, למה? שלא יקראו את הילדים שלהם. אומרת הגמרא, אמר ההוא סבא מפירקא דרבא, שמיע לי שהיה להם לבקש רחמים על בני דורם ולא ביקשו. זה לא קללת חינם. זה אחריות של הכהנים. אתה הכהן הגדול, תפקידך להיות אחראי על כל הכהנים הרגילים שהם הסתובבו בכל עם ישראל ויזהירו את האנשים שלא יהרגו בשגגה. זה התפקיד שלך. אם אתה כהן גדול ואתה אחראי על כל הכהנים האחרים,
קח אותם לימי עיון, תביא אותם, תסביר להם, תלמד אותם איך ללמד, שלא יהיה אחד בעם ישראל שיחשוב לנסוע ברכב שלו בפראות, או שיקח גרזן ולא יסתכל מה עושה עם הגרזן. זה התפקיד שלך. לא עשית אותו, זה כבר לא קהילת חינם. ולכן האימהות של הכהנים הגדולים, הן מספקות מחיה בכסות לרוצחים מגגה. ומביאה הגמרא דוגמה, כי ההוא גברא דאח לאריה בריחוק תלת הפרסה מנדר רבי יהושע בן לוי, ולא ישתה אליהו בעדי תלת היומי. אני זוכר שהגמרא, רב עליו השלום, לימד אותי את הגמרא הזאת. אמר לי, אתה מבין מה זה האחריות שיש היום על אדם שהוא רב, כהן, כהן גדול, איזה אחריות יש לו? הוא אומר, רבי יהושע בן לוי, ידוע, מגדולי האמוראים. אומרת הגמרא, אריה טרף בן אדם במרחק 3 פרסאות ממנו. חתיכת מרחק, כמה קילומטר. אליהו הנביא לא בא אליו 3 ימים. אליהו הרגיל לבוא אליו יום יום, ללמוד איתו, לא בא. למה לא בא? אמר לו, אתה רבי יהושע בן לוי, אריה יטרוף מישהו לידך במרחק 3 פרסאות? זה אחריות שלך. איך לא התפללת? הוא אומר, אני לא כהן גדול. מה, אני כהן גדול? אומר לו, לא. כבר אמר הרמב״ם, יאמר הרמב״ם, שזה לא רק כהן מהכהנים, אלא גם ישראלים יכולים להיות שם. ואתה, רבי יהושע בן לוי, על כתפיך מונחת האחריות להתפלל על עם ישראל, שלא ייווצר חלילה מצב שמישהו יטרוף, אריה יטרוף בחק 3 פרסאות ממך בן אדם. ולכן אליהו הנביא לא מתגלה לו 3 ימים. אז אומר, הגמרא מביאה את זה, כי הוכחה לכך להבין, שאם קרה חלילה ומישהו הרג בשגגה, זאת אחריות הכהן הגדול, וזה לא קהילת חינם. ולכן, האימהות של הכהנים הגדולים היו מספקות מחיה ומכסות לרוצחים בשגגה. זה התפקיד שלו. תבצע אותו כמו שצריך. כך אומרת הגמרא. שוב, הכל מסכת מכות. מכאן נבין הלכה מאוד מוזרה על פניה. כתוב, הרמב"ם אומר, הוכחה לימות המשיח. הוכחה מוזרה. הוא אומר שם בלכות מלכים, ממש בפרק, בשני הפרקים האחרונים שם בסוף, ברמב"ם, הלכות ימות המשיח, אז הוא אומר, אף בערי מקלט כתוב, אם ירחיב השם את גבולך, ויספת לך עוד 3 שערים על הערים האלה. הוא אומר, וזה נאמר על ימות המשיח. הוא אומר, עד היום, אנחנו יודעים שיש 42 ערי לוויים ו6 ערי מקלט, 3 פה, 3 פה. לעתיד לבוא, יהיו עוד 3 ערי מקלט, בימות המשיח. כל אחד אומר, רגע, בימות המשיח? בשביל מה צריך עוד ערי מקלט? אני אקרא לכם, אומר הרמב״ם, הלכות רוצח בשמירת נפש. איפה מוסיפים את 3 ערי המקלט הנוספות? בערי הקיני והכניזי והקדמוני, שנחרט לאברהם אבינו ברית עליהם ועדיין לא נכבשו. ועליהם נאמר בתורה, ואם ירחיב השם את גבולך כאשר נשבע לאבותיך, ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך, ויספת לך עוד 3 ערים על 3 האלה. וזה עד היום עוד לא בוצע. אומר הרמב״ם, אם התורה אמרה, זה צריך להיות, נכון? זה הברית שהוא קראת להם האבות. הוא אומר, אנחנו מחכים. למה אתה מחכה? שיהיו רוצחים? ימות המשיח, שיהיו רוצחים, ותקים ערי מקלט לרוצחים? זה מה שאתה מחכה? צריך לומר, שימות המשיח, זה לא דבר פשוט וקל. גם בימות המשיח צריך להתמודד עם הקשיים. כמו שאנחנו מכירים לצערנו היום, לצערנו ולשמחתנו.
וחלק מהתהליך של ימות המשיח, להתמודד עם המקומות הנמוכים האלה. וכמו שמשה רבנו הזריח שמש לרוצחים, גם אנחנו צריכים לדעת שימות המשיח זה לפעמים להיכנס לשערים הנמוכים ולהוציא משם את האנשים. ולחלץ משם את הנשמות שהתבלבלו ושקעו בבוץ. כך אומר הרמב״ם, גם בהלכות רוצח וגם בהלכות ימות המשיח. והתורה מראש אומרת לנו, בימות המשיח תצטרך עוד שלוש ערים, שבערים האלה, כמו השש הקודמים, יהיו כהנים ולוויים ובתי מדרש וזקני העיר, ויש שם מים ומזון וחי בהם וחיות של תורה, עיר שאדם בא לשם אף באוויר מרוב קדושה. כדי לחנך את האנשים האלה, להוציא אותם מעמקי תחתיות. והאמת היא, זה מה שהרמב"ם כותב, והגמרא אומרת, זה פסוקים מפורשים. כי איך התורה אומרת? מי שמסתכל בספר דברים, בצר לך, ומצאו לך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת, זה סוף הגלות, ושמעת בקולו, כי אל רחום השם אלוקיך, לא ירפך, ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כך מתחילה התורה בספר דברים, פרק ד', ובהמשך, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ידי מזרח השמש. זאת אומרת, כשאתה מדבר על הגאולה, כשהתורה מדברת על הגאולה, מה היא אומרת? במה זה מתבטא? בלהבדיל ערי מקלט. ולכן משה רבנו כל כך מתאמץ להבדיל ערי מקלט. כי אלה הערים שבאמצעותם מצליחים לחלץ את האנשים מממתת שערי טומאה. מכאן נראה דבר מאוד מעניין. יש בספר יהושע כתוב, וידבר השם אל יהושע לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, תנו לכם את ערי המקלט אשר דיברתי אליכם ביד משה. אז הגמרא מקשה ואומרת, אמר רבי חנינא בר חנינא, מפני מה נאמרה פרשת רוצחים בלשון עזה? זאת אומרת, תחפש בכל ספר יהושע, לא כתוב בשום מקום, וידבר השם על יהושע לאמור. כתוב, ויאמר השם על יהושע. מה פתאום לשון עזה, וידבר השם על יהושע? אומרת הגמרא, מפני שהם של תורה. זאת אומרת, הרי המקלט האלה, מה הם? של תורה. זו תורה שבה אתה אמור לקחת את האנשים ממקום שפל למקום גבוה, צריכים שם דיבור, אז, עוצמה. לכן נאמר בלשון עזה. ובהמשך כתוב בגמרא, ויחרות בפרק האחרון של ספר יהושע, פרק כ"ד כתוב, ויחרות יהושע ברית לעם ביום ההוא, וישם לו חוק ומשפט בשכם. שם כתוב שיהושע בא אליהם ואומר להם, מה אתם רוצים? תחליטו, ברגע האחרון. אתם רוצים לעבוד את עבודה זרה או לעבוד את אלוקים? אומרים, רוצים את אלוקים? מה, תבחרו, יש לכם אפשרות לעבוד את עבודה זרה. רוצים, אתם רוצים אלוקים? תעשו, תכרתו ברית. הם כורתים ברית. ברית עם הקדוש ברוך הוא. תראו מה כתוב שם. ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת האלוהים. הוא כתב אותם בספר של משה. בספר תורת האלוהים. ויקח אבן גדולה ויקימה שם תחת האלה אשר במקדש אדוני. הגמרא יש מחלוקת. פליגי ברבי יהודה ורבי נחמיה. מה פירוש שמשה רבנו כתב את הברית הזאת בספר תורת האלוהים? איך כותבים אותה? איך מה? משה רבנו כתב, יהושע כתב את זה. משה רבנו כתב את התורה. לא יהושע כתב את התורה. מה פירוש ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת האלוהים?
מחלוקת בין רבי יהודה לרבי נחמיה. אחד אמר, 8 פסוקים. בסוף ספר דברים כתוב, וימות שם משה עבד השם. אז הגמרא אומרת, מי כתב את המילים האלה, וימות שם משה עבד השם? משה לא יכול לכתוב, הוא כותב, וימות שם, הוא לא יכול לכתוב. מי כתב אותם? יש בגמרא דעות שונות, פה כתוב, כתב אותם, את 8 הפסוקים האחרונים בתורה, כתב יהושע. למה? תלמידו של אדם כמותו. כן? אחד אמר, הרי המקלט, אומר, את 8 הפסוקים האלה, באמת כתב משה בדמע, כתוב. מה הוא כותב בדמע? יש כל מיני פירושים, כתוב, כתב את זה מעורבב, כתב את זה בדמעות, לא בדיו, כל מיני פירושים. אז מה, על מה נאמר, ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת האלוהים? כתב את פרשת ערי מקלט. ומה עשה איתה? כן? אומרת הגמרא, מביא רש"י בשם תרגום יונתן על יהושע, כתב את הפרשת של ערי מקלט והצניע אותה בתוך ספר התורה. ולקח אבן גדולה, ושם אותה על הפרשה הזאת בבית מקדש השם, זה אותו, לא המקדש שהיה בירושלים, זה מקדש שהיה בשכם. שכם, כמו שאתם יודעים, כמו שכתוב בספר יהושע, שכם הייתה אחת מערי המקלט. שכם אמרנו, קירת אבא וקדש בצפון. כל אחד שומע שקירת אבא זה עיר קדושה, שכם עיר קדושה, היה שם מקדש השם. שם היה ברית, שם הר גריזים והר עיבל, שם כרתו ברית, נכון? קדש, לפני השם, עיר קדושה, בצפון, הערים הקדושות, ששם היו ערי המקלט, ששם היו מרוממים את ה... שם היו מזריחים שמש לרוצחים. אז בעיר הזאת, כותב יהושע את מה הוא כותב? את פרשת ערי מקלט. אין לך מה להתעסק יהושע, אלא עם פרשת ערי מקלט, תכתוב קריאת שמע, תכתוב 10 הדיברות. אתה יהושע רוצה לכתוב משהו ולשים אותו, איזה פרשה, ולשים את זה יחד עם הארון שכתב, עם התורה שכתב משה, אתה לוקח את פרשת ערי מקלט? ומתי? כשאתה קוראת ברית עם עם ישראל? אתה לוקח דווקא את הפרשה הזאת? התשובה היא כן. למה דווקא את הפרשה הזאת? מכיוון שזאת הפרשה שמלמדת שלא יידח ממנו נידח. מה הפרשה מלמדת? אומר משה, כאילו אומר יהושע לעם ישראל, אני רק עוזב אתכם. זה הפרק האחרון שלו. אומר, אתם יכולים לעבוד עבודה זרה וללכת לעבוד את השם. הוא באמת כתוב שהדור שאחרי יהושע והזקנים אשר העריכו ימים אחרי יהושע עוד שמרו תורה. דור אחד אחרי זה, שבות השופטים. הם נופלים לעבודה זרה. דור ועוד דור ועוד דור, וכם שופט ושוב נופלים, וכם שופט ושוב נופלים. שם ירחם, כמה שנים זה? בית ראשון נבנה 480 שנה אחרי יציאת מצרים. אז תעשו חשבון, 40 שנה זה משה, אז יש לך 440 שנה. יהושע, 400 שנה. 400 שנה שהם עולים, יורדים, עולים, יורדים, עולים, יורדים, עד שמגיע דוד. 400 שנה שהם עולים ויורדים לעבודה זרה, לא קל. אומר להם יהושע, גם אם אתם עובדים עבודה זרה, אזרח שמש לעובדי עבודה זרה, אזרח שמש לרוצחים. אומר להם יהושע, אני כותב את הפרשה הזאת, שם אותה בתוך ספר התורה, שם אותה בתוך מקדש השם, כדי שתדעו שלא יידח ממנו נידח. שאני הרי אומר יהושע, תלמיד של משה רבנו, ומה שקיבל תורה משה מסיני מסרה ליהושע.
וכמו שמשה רבנו רומם את עם ישראל מהמקום הכי נמוך, גם אני עושה אותו דבר. וגם אני כותב את הפרשיות שלי מספר תורת האלוהים, את הפרשה הזאת. את פרשת ערי מקלט. את הפרשה שאיתה מרומים את האנשים מלמטה למעלה. והוא שם אותה בתוך ספר תורת האלוקים. הגמרא אומרת על הפסוק תכין לך הדרך, אז הסברנו מקודם שתכין לך הדרך זה דרך 16 מטר, 32 אמה, כביש עם שני מסלולים לכל כיוון, דרך, דרך. בית דין חייב אותה לעשות, בית דין שלא עשה דרך כזאת, כאילו שופכי דמים. אומרת הגמרא, רב חמא בר חנינא פתח לפיד חלאי פרשת מאחה. טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. את הפסוק הזה קראנו הרבה פעמים, אחרי שלמדנו את פרשת ערי מקלט, המילים האלה מקבלות משמעות אחרת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני זה שמורה דרך לחטאים, איך לחזור ולעלות מהמקום הנמוך למקום טוב וישר השם. על כן יורך חטאים בדרך. אומר רבי חמא בר חנינא, אם ככה לחוטאים, קל וחומר לצדיקים. עד עוד הכתיב, הבעל יתאמה, פותחים לו. הבעל יתאר, מסייעים בידו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה פותח פתח כפתחו של מחט, אני פותח לך פתח כפתחו של עולם, ואם לרשעים פותחים כביש 32 אמות, ומביאים להם מים, ומביאים אותם מדי חכמים, ואם יש מישהו שיש לו ישיבה, מביאים לו ישיבה, שאם לא כן אין לו חיים, ומביאים לשם תלמידי חכמים, ואם אין שם אוכלוסין, מביאים לשם אוכלוסין, ואם אין שם מספיק ישראלים, מביאים צדיקים, מביאים חכמים, מביאים הכל, בשביל מי? בשביל הרוצחים משגגה, לא אנוסים, שהם אנשים שחטאו, אם ככה לחוטאים, קל וחומר לצדיקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מתאמץ, מחפש דרך לתקן, מסייעים בידו. כן? הדבר הזה הוא דבר שיש לו עוצמה גדולה, ולכן מזכירים אותו דווקא בתקופת זה של ימות המשיח. איך? הרמב״ם אומר בלכות המשיח, איך אנחנו יודעים על קיום ימות המשיח ואיך הם יראו? מהמצווה הזאת של כאשר הקדוש ברוך הוא יקיים את בריתו עם עם ישראל, וכאשר הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שברית אבות תתרחב גם על הקני, כניזי וקדמוני, אז יהיו רוצחים בר מינן, ויהיו עוד שלוש ערי מקלט, שזה, תעשו חשבון כמה זה ביחס. ואתה אומר, רגע, זה ימות המשיח? כן. כי ימות המשיח נצטרך לתקן ולהוציא אנשים מעמקי תחתיות. מה אתה חושב? שרק משה רבנו היה צריך להוציא אנשים מעמקי תחתיות? גם בדור של ימות המשיח יצטרכו להוציא אנשים מעמקי תחתיות. כמו שהגמרא אומרת, ועקבצת המשיכה, השם הרבה צרות יהיו, חוץ פייסגה וכו'. אלא מאי, אתה חושב שמה יהיה חוץ פייסגה וזה? לא. אומר הנביא יחזקאל, אחרי שהקדוש ברוך הוא מקבץ את עם ישראל מכל הארצות, אומר הקדוש ברוך הוא, והזאתי אליכם מים טהורים וטהרתם, מכל תומותיכם ומכל גלולכם אטהר אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי שאני מקבץ אתכם מכל הארצות, אני יודע, אנשים מגיעים לפה לארץ ישראל עם טומאת האומות, עם קלקולי אומות העולם. איך כתוב בפסוק, והתערבו בגויים וילמדו ממעשיהם. אתם הייתם בגויים 1900 שנה, לומדים מהם שטויות, לומדים מהם קלקולים.
לומדים מהם דברים בטלים, לומדים מהם עבודה זרה, שפיכות דמים, לומדים מהם גילוי עריות, לומדים מהם קלקולים גדולים. אומר הקדוש ברוך הוא, עליי מקווה ישראל השם ומושיעו בעת צרה. אני מביא אתכם לארץ, אני גם מטהר אתכם. אני מביא אתכם לארץ, אני גם מל את לבבכם. לכן בתורה זה נאמר, אחרי שב השם את שבותך וקיבצך, ומל השם את לבבך ואת לבב זריך. אני מביא אתכם לארץ, אני מסיר את לב אבן מבשרכם ושם לכם לב בשר. אני מביא אתכם לארץ, אני משמח, כך אנחנו מתפעלים, שמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת. כי אחרי הישוע, אחרי קיבוץ גלויות, יש צורך מיוחד בטהרה. שמח נפשנו בישועתך, אנחנו עם כל שבת וכל חג, וטהר ליבנו לעובדך באמת. כי אחרי הישוע צריך הרבה טהרה. הרבה טהרה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, זה אני עושה. אבל גם אתם צריכים לעשות. דעו לכם, בימות המשיח אתם תצטרכו להקים עוד שלוש ערים. עוד שלוש ערים שתפקידם להזריח שמש לרוצחים. אתה אומר, רגע, אני לא רוצה את זה. כתוב בגמרא, היה חכם אחד אמר, רגע, אם זה ימות המשיח, ריבונו של עולם, יהיה איתי ולא אחמיני. ריבונו של עולם, אם זה ימות המשיח, עם כל הזה, אני, שיבוא המשיח, אני לא רוצה להיות שם. אמר רב יוסף, יתיב, שיבוא, ואיתיב, בתולה, דקופתא דחמרי. שיבוא המשיח, ואני יושב בצל, חוץ מכבודכם, של הגללים של החמור שלו. אומר רבי יוסף, אם זה ימות המשיח, וזה מה שהשם מתכנן לנו, אני מקבל את זה. אני מוכן. ימות המשיח, זה לא דבר קל. ימות המשיח, אנחנו מגיעים עם כל תומות הגלות. אם תחשבו, במצרים היינו סך הכל 210 שנה. ובאנו משם עם אמתת שערי תומעה. כמה שערי טומאה עם ישראל קולט ב-1900 שנה. מהמוסלמים, מהנוצרים, מאיפה לא. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, עוד בימי בית שני, אחרי 70 שנה, שבא השטן לקטרג על יהושע הכהן הגדול, אומר לו, יגער השם בך השטן, ויגער בך בכל ירושלים, מה אתה מקטרג? הלא זה עוד מוצל מאש. אתה מקטרג עליהם? עוד מוצל מאש. הוא השם. היה בין הבבלים, כסדים, היה עם הפרסים, העם הזה. התערבו בגויים ולמדו על מעשיהם, אתה מקטרג עליהם? גוער השם בשטן, עוד מוצל. אם שם אחרי 70 שנה, השם גוער בשטן, הוא אומר לו, אל תקטרג על עם ישראל. הם לא אשמים. היום, על אחת כמה וכמה אלף פעמים, שאין רשות לשום שטן לקטרג על עם ישראל. ואם יקטרג, יגער בו השם. עם ישראל, אחרי כל כך הרבה שנים זו, בא לפה, לארץ הקודש, ועוסק ויושב, ועוסק בתורה, ולומד, ומקיים מצוות, ומוסר נפש, החינוך ילדים, מישהו יכול לקטרג עליהם? מישהו יכול לקטרג עליהם? איך יש בכלל, יש למישהו פתחון פה לקטרג? הדור הזה זה דור שמגיע לו גאולה בקרוב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך את הימים האלה לעם ישראל, לששון ושמחה, לכל בית ישראל, והאמת והשלום אהבו, אמן ואמן. ערב טוב, רק נודיע שוב בעזרת השם בשבוע הבא, יום שני, אור להי באב, הילולת הארי הקדוש בצפת. השיעור יתקיים ביחד עם ערב שיעורי מיוחד לכבוד הילולת הארי בשידור חי מבית הכנסת הבא בצפת.
תפילת מנחה בשעה 7:10, בשעה 7:45, תחילת השיעורים, יהיו שם שיעורים של מספר רבנים, ומיד אחר כך תיקון מיוחד לנולד העלי הקדוש ביחד עם הרב, וירידה לציון. חזק ברוך. זה חייב להקשר, אומר, יצא הקדוש מלכות לבית ישראל. כך לברך, תורה נכון, נאמר, מה יחפש, תורה, תזכור, יחיד, תורה.